ובכן, הרב רב זושה, היה לו עניין שמעולם לא ביקש שום דבר מבשר אדם. אם הוא צריך משהו, היה אומר, רבנו שלם, זושה צריך משהו. ואין לכם שני סיפורים טובים על הרב רב זושה, וכדאי לכם לזכור אותם, הם לא פשוטים. הרב רב זושה בדרך כלל, אחרי תפילת שחרית, היה אומר, רבנו שלם, זושה קצת רעב. ברגע שהחסידים שמעו שהוא רעב, הביאו לו ארוחת בוקר, וזושה מתחיל ללמוד. אחרי תפילת מנחה, הוא אומר שוב, רבנו שלם, זושה קצת רעב, ואם לא אוכל. בלילה מוחה, אחרי תפילת ערבית, היה אומר, רבנו שלם, זושה קצת רעב, שוב מביאים לאוכל. אז פעם אמרו החסידים אחד לשני, זה צחוק. הוא אומר את זה בכל רם, והוא יודע שאנחנו שומעים את זה, אז אנחנו מביאים לאוכל. נראה פעם אם באמת הקדוש ברוך נותן לאוכל. מחר אנחנו לא נביא לאוכל. אז טוב, אז אחרי תפילת שחרית, רב זושה אומר, רבנו שלם, זושה רעב. חסדים מסתכלים אחד על שני, אל תעיז. שום אדם לא מביא לאוכל. חסדים יושבים שם, אך. חשבתי באמת שהוא צדיק. הכל הוא שקר, אומר את זה בקול רם. גבלת, תעינו ברב רב זושה. אחרי תפילת מנחה, שוב, רב רב זושה אומר, רבנו שלם, זושה באמת רעב? אל תעיז, לא מביאים לו שום אוכל. והם צוחקים, אבל כאב להם הלב. חשבנו באמת שרב זושה הוא צדיק גדול. הוא בסוף אדם פשוט. אחרי תפילת ערבית, מאוחר בלילה, נגיד בדיוק 10 דקות אחרי 11, וזושה עוד פעם פונה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, רבנו שלם, זושה הוא ממש רעב. באותה הרגע נפתחה הדלת, ואיזה הוא אדם עשיר ממקום רחוק עם כמה משרתים, מביא שולחן מלא אוכל, מביא אותו לרב רב זושה. והחסידים שואלים אותו, איך ידעת בדיוק לבוא כמה דקות אחרי 11 שרב זושה רק אמר שהוא רעב? כך הוא מספר, דעו לכם שהילד שלי הוא מאוד חולה, שכל הילדים שלנו יחיו 1,000 שנים. הילד שלי הוא מאוד חולה. אתמול בלילה לא יכולתי לישון. עמדתי תהילים ונרדמתי. והאבא שלי מגן עדן העליון בא אליי בחלום ואומר לי, דע לך, שרק צדיק אחד בעולם יכול לרפות את הילד שלך. רבנו הקדוש מקודש בכל מיני קדושות, הרב רב זושה. ושאלתי את האבא, ובכן, איך אני בא לפני רב רב זושה? הוא אמר לי, אתמול בלילה, דע לך, ב-20 דקות אחרי 11, מחר בלילה, הרב רב זושה יבקש מן השמיים אוכל. אתה תהיה שם. אם אתה מביא לו אוכל, הילד שלך יתרפא. מהמצווה הגדולה, שאתה מאכיל, מפנס את הרב רב זושה. פעם הרב רב זושה ישב על עגלה, נוסע ממקום למקום, ומולו ישב אדם עשיר שחשב עם כסף קונים את הכל. ומולו הוא ראה רב רב זושה, רב זושה נראה כמו אדם פשוט. לא שרב רב זושה אין לו כסף, אבל הוא נותן את הכל לעניים, לא נשאר לו כלום. והיהודי מתחיל להתרוצץ מרב רב זושה, אבל הרב רב זושה לא אכפת לו. רב זושה לא צריך כבוד. סתם הוא מלטץ ממנו, ורב רב זושה גם כן צוחק. אין דבר. היהודי הזה מתלטץ מרב רב זושה כל הזמן. הם מגיעים לעיר גדולה, ושם באו אלפים אלפים לקבל פניו של הרב רב זושה, והגביר שואל את היהודים, את מי אתם מקדמים מברכה? והם אמרו לו, שמע, הרב רב זושה בא. הוא שאל, אני לא ראיתי אותו, איפה הוא? מראים לו את היהודי שישב מולו. איך אתה התבייש?
הוא רץ לרב רב זושה, ממש בוכה, ואומר לו, רבי הקדוש, תסלחו לי, לא ידעתי שאתם הרב רב זושה. ורבותיי, תפתחו שרי הלב. הרב רב זושה אומר לו, לא אותי אתה צריך לבקש סליחה, אצל כל הנעים שבכל העולם כולו. אתה ביישת את כל הנעים שבכל העולם כולו. ובכן הרב רב זושה, וההליג רב רב זושה, אתם יודעים בסוכות, כבר ברוסיה זה כמה עוד, אפילו באמריקה לפעמים כך, אבל ברוסיה כבר יש שלג, בפולניה, אז הרב רב זושה היה פעם בחג סוכות אצל הרב רב יבא. הרב רב יבא, כמו שאומרים אצלנו, הוא קצת מרובע. הוא לא כמו הרב רב זושה. הרב רב זושה אין לו זמן, אין לו מקום. הוא אין סוף. אבל הרב רב יבא היה גדול ונשגב, אבל לא כמו הרב רב זושה. אז הרב יבא אומר לרב רב זושה, אני הכנתי לכם מיטה בסוכה עם 15 סמיכות, בגלל זה נורא קר. הרב רב זושה אומר לרב יבא, ידידי רב יבא, אל תדאג, זושה רוצה לשקף על הרצפה של הסוכה הקדושה. הוא אומר לשמה, זושה, זה קר. הם היו ביחד אצל המגיד ממזריץ, שהם ידידים טובים, מנועה. רב יבא אומר, זושה, אל תחזיק ממת. אתה לא תחזיק, זה קר מאוד. רב רב זושה אומר, שמה, זושה יסתדר. אז אחרי הסעודה, באמצע הלילה, מביאים מיטה לרב רב יבא, והוא שוכב תחת 15 סמיכות, ורב רב זושה שוכב על הרצפה. רב יבא חושב לעצמו, אני רואה, אני רוצה לראות כמה דקות יכול לשכב על הרצפה, בקור כזה. פתאום הוא שומע, הרב רב זושה שומע, רבנו של עולם, זושה קר לו, פתאום הנשמה הם בחום, מחמם את הסוכה. רב רב יבא כבר מתחיל להוריד כמה סמיכות. רב רב זושה אומר, רבנו של עולם, אל תכעס עליי, אבל עדיין קר לי קצת. שוב בחום מן השמיים, גבל, איזה חום. לא מעולם הזה, חום מן השמיים, כחום היום של אברהם אבינו. רב רב זושה שוכב ככה, ואומר, רבנו של עולם, הפעם באמת אל תכעס עליי. אתה לא יכול לחמם את הסוכה ממש כמו זו שצריך? ואיזה חום בא מן השמיים, ורב רב יבא מוריד את כל הסמיכות, והוא יושב ממש עם זיעה, ואומר, זו שתפסיק, אתה שורף את הסוכה. אבל החסידים, כשסיפרו את הסיפור, ברחו קצת. רב רב זושה, מדוע הפסקת? באותה הרגע הייתי יכול לחמם את כל העולם כולו. אז רבותי, אני מאחל לכם ולי, אם פעם אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא ייתן קצת חום בליבנו, אם אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא ייתן קצת חום בליבם של הילדים שלנו, אסור להפסיק. אסור להפסיק. עד שנזכה שכל עולם כחום היום, הקדוש ברוך הוא בא לבקר את החולה, ואנחנו כולנו חולים מרוב קור, כחום היום. תהי לאי